בעצם הגענו עכשיו לבית קברות ותיק של ורשה, ראינו כמה קברות של הצדיקים, ואנחנו מוכרחים לציין שנורא חם בוורשה מצד אחד, וממש אין מיזוג, אנחנו לא כל כך רגילים לכך, אבל האנשים המקומיים מציינים שרק 3 שבועות בעצם בשנה חם, וכל השאר זה ככה ענני וקריר, ודווקא כשאנחנו באנו ממקום החם, אנחנו ככה נתקענו עם המזג האוויר יחסית חם, אבל בסדר, אז אין לנו כל כך ברירה, אנחנו מקווים מאוד שאכן מזג האוויר ישתנה. שהייתם צריכים לעשות את כל הטיול הזה בגשם. אבל חוץ מהעניין של המזג האוויר, כמובן יש פה את החשיבות הרבה שקשורה להכרת השורשים, הכרת היהדות, ובהחלט אנחנו מקבלים פה, קיבלו אותנו בזרועות פתוחים, ופשוט ככה ביקשו 3 זלוטי על כניסה לבית כנסת. נכון, הייתה לנו פגישה גם עם הרב הראשי של פולין, דרך אגב, איש מאוד מעניין. זה הכי חשוב שאכלנו מלינה. כן, וגם יצא לנו לאכול ככה קצת בקהילה המקומית, בסופו של דבר נורא נחמד, כולנו קצת עייפים, אבל אנחנו עם פנים קדימה, ויש לנו עוד שבוע להיות כאן, ואנחנו שמחים וטעונים באנרגיות חיוביות, ורק קדימה. טוב, איזבלה, איך היה? לא היינו יכולים להגיד יותר. מה? תודה. אתה מנחה ב-BBC נראה לי. מעכשיו, לא, אני כתב, אבל מעכשיו לא משנה. בסופו של יום, כל יום אתה בא לפה זה לא ונותן לו סיפרתי, טוב, לא משנה. סיכום יומי, כן. נו, זאת הייתה הכוונה. הוא היה מסכם היום. אבל זה לא סוף היום. זה רק התחלה. מה, אתה כתבת? באמת? זה הסיכום הראשוני. שקשורות למוזיקה, לאהבת אומנים. איפה? מכאן זה מגיע.